אז היי לכולם, אני עושה לכם סרטון תסורת עם תסע, ואם אתם בגלל הסיינות כוח כל פעם אני עושה כוח בשביל פפול, וגם סוף סוף השגתי 100% עליו, אז כן הנה, ואני חג צריכה כוח בשבילו, אז בוא נתחיל. אז הנה המשחק התחיל, רק להכיר לכם את כך זה נעשה את באופן נכונה, כאילו אני יכולה המון אנשים שעושים את הפתיק וממש בא לי לעשות את זה, אז בוא נתחיל. יש כאן פה סוקולד, זה קצת מפתיע כי זה הרבה סוקולד, כאילו בשבילי זה מפתיע, יש סיכוי שגם לא יש את מה שמחת שיש שקודם כדי לטפח את שאני משחקת. הנה לא כאן. וכן נחייס על הדרך גם קצת מיינן כדי להשיג עוד חיסוך על טוויסט הטוויסט שאני רוצה לעשות פי. אני ממש חופה למערב, אני ממש חוסר פימו. וגם היא אחת מהדמויות האהובות עליי במשחק. אז סרט בינתיים יש לי את כל הדמויות חוץ מהמיין, כפי שחייתם. יש לי גם את כל הסקינים שיש במשחק. ממש את כל הדמויות ואת כל הפינטס שלהם. ויש לי קצת סיבה למה בא לי את כל המאסטרס על כולם. זה בגלל שאם יש דמות חדשה ששחק בשביל המאסטרס על דמות מסוימת, אז כבר יהיה לי את המאסטרי. יהיה לי יותר ונוח להשיג אותה. אז בינתיים יאסוף קצת הסילום כי אין לי כל כך על מה עוד לדבר בינתיים. אוקיי, שמתי את הקומס וסתם לעשות תיקון מוכח לי, אז לא יקנה. בינתיים יחכה לקומה הבאה. יהיה 1,000 אחי. כי אני לא שוכחת כל כך מהזיכרון על הדף שלי, אני מנסה להסיק אותה. אז בוא נתחיל את הקומה הזאת, פשוט אחרי כסחתי, לא יודעת למה. אוקיי, נכון שיש לי מזל, אחי, עם בוקסטן, הטוויסטד, כאילו. המון פעמים שכחתי, התחבאתי, זה היה נראה כאילו שהוא באמת להגיע ולא הולכת את הלב, והוא ממש כחוב, אבל הוא הולך. אפילו עכשיו שככה, הם מתאים אותי כל הזמן שככה. בינתיים נמשך את המשחק ונקף 1,000 או מיין אחר. חוץ מפפול כי יש לי כבר 100% עליו. אוקיי, לא שמתי לב לטוויסט הטיסה, אז היא ייקח מה לי להגיע לסוג של לב אחד, כאילו. מהלב הקודם כבר חפתתי בקומה הראשונה, ועכשיו חפתתי לב ממנה. איכשהו כבר שכחתי איך חפתתי את הלב הראשון. אז בינתיים ימשיך. סתם שאלה, נכון בסיפים של טנטיסורט? אז האם אני היחידה שאוהבת לשנות קצת השמות? כאילו, לפרוט קייק, במקום פרוט קייק אני קוראת לזה וויט פייקין. לא יודעת למה. או לסלי פישן אני קוראת טיינוס אנול או שלט סנול, כי זה נשמע יותר נחמד אם יש סלי פישן בשבילי. ענקית, אני קוראת למון פלאוור, סליפי פלאוור. אוקיי, נתתי מהר. אל תתקפו אותי בבקשה בתקופות על איך שמתתי מהר. אז נעשה סיפור שני. טוב, אז הנה ניסיון שני שלי לעשות סולו בטנטיסורט. יקפה שלא יקפה שיהיה לי מספיק לפפול. יש לי עוד הרבה עליו.
אז יתחיל, ויש כאן עושה לי, כאילו כאן הן טוויסט, את שיכול אחר ולקחת. השנה המשחק השני התחיל, אז ינסה לא למות כשמח במשחק הזה, ובואו נתחיל. טוב, הנה הקומה ומשימה כל המכונות על אותו סרט. בינתיים עשית מכונה אחת ונוסעות אחת ונותות איפה שתיים אחרות. אז במקרה בסט הזה. קצת מפגיש לי מושג שכולם באותו סרט. אז כן, אני בינתיים אמשיך לעשות את המכונות. אז בינתיים עשיתי את הקומה החסונה. הנה מה שתנתי מוכרחת. לקנה פופ למקרה שיגמח לי הסתמן אף אשתכח עוד קצת. אז קניתי. וגם אני לא כל כך עושה שהוא יופיע לי במשחק. אז עדיף לי לקנות ממנו. אני הולך. אז בוא נתחיל את הקומה השנייה כבר. אוקיי, אז מה יש כאן הטוויסטת שיש כאן בינתיים שיאטה חיים פה. יש לי כבר 100% חצות והנה יאטה. למה שכיף כל כך רק את יאטה? לא יודעת למה, זה פשוט כיף לי. שמתי כאן את הקומה השנייה בסליחה. נו, ידעתי תפוח עושה של ההילינג קארט. איכשהו נכנסתי שזה יקה פסיפית עכשיו. אבל לשחק זה יקה בחלק שיש לי 3 תפופות. אז כן, מפייס. אני אמשיך בינתיים לעשות משחק כדי שיוכל להראות לכם. יש לי עוד משהו מושך בטנטיסוורט. כך שאני מושת הרבה פופס. אפילו כמה פעם עם 3 פופ משפט. ושמתי גם את הקומס. מעניין מה תנו. אוקיי, זה משהו נתן. לא יקנה כמו כי לא ספר לקנות. אוקיי, שמתי כאן את הקומסות. איך זהו קיפלתי 2 עושה שככה, כי אני באמת עושה לבחור. ונעשה נבחחס, לפחות זה על פולארט. עושה כן שאני שוכחת, הנה, חיית מתנתי? אוקיי, שכח ללכת עכשיו מהמליטס. עכשיו אחד, אם אתם חושבים שיעשה לכם סרטון שנעשה סולוכן כפפול, אז תגידו לי, בחלק זה יסיק אותו כאילו יעשה לכם, אז הוא פשוט יעשה לכם מחסוני. אז שמתי גם את הקומה הזאת, מה? מתוך לי. אוקיי, זה משהו מוכרח. לקנות זה כאילו פלס, יפה על בקומה, כאילו בקומה. אחת משהו כבר חמרתי, אני ממש לא חושבת שזה יקרה, וגם אני אוהבת אותו. נתת, אתם כנראה הם התחסת אחת הדמויות ושמתי אותו בלא טוב, אבל התחלתי לאהוב את כולם באותו מיטה, נשפט. ולשקעתי לפחות מהקומה הזאת, מפלדך וסכם בו. אז בינתיים ינסה לשחוט ולהמשיך לעשות המכונות עד שיגיע לקומה הבאה. וכנראה יקבל אותו אידגרד ויקפס שבאמת יקרה כנשכח האלה. אם יש את התפוח הזה שנותן לי משהו בחנטומלי, אז יש לי מתקית או פנטס. ואם אתם לא יודעים מה פנטס או מתקית, אז מתקית נותן לנו כאילו מתקית גורם לנו להגיע לפולארט. סליחה שהסתבכתי קצת להקיא את עצמי קודם. פנטס נותן לנו לב אחד, אז בקצרה
פנטה שסוג הרלמטקית של המיינס, כי אם אתם לא הבנתם, למיין יש רק רף אחד. אז שמחתי גם את הקומה הזאת שאני חייב להתאפס לסלח כי על הקומות פטנטים כוח למטקית או פנטס בקומה הבאה. סתם שאלה, שמתם לב שבכל קומה יש מספר סוכי, יש את החנות של פטנט, אבל בכל קומה שהיא אי סוכית יש את הקארט. שמתי לב שהותאמתי עם להיות אמיתית, ואין Battle of Pop זה סנטר מגניב, אני חסר הרבה במשחק. אוקיי, השמטתי ויעשה לכם עוד סרטונים של טנטסורט, של סולו על בטוח. אז ביי בינתיים לכולם, ומקווה שאהבתם את הסרטון.